אז כאן שוב. אפילו מים שבקוש נפקעו, תתחברו הקרניים של מהי והקדש של רחל, ונהיה פגיעת ים סוף, פתאום נהיה קריאת ים סוף, פתאום הים נפקע, ונפגעו כל מימות שבעולם, הים השחור, והים האדום, והים הלבן, והים הצהוב, והים הקסטרי, כל מימות שבעולם נפקעו, והם אפילו מים שבקוס, המים שבקוס האלה נהיו חסטי. נהיה ככה פה, נהיה חסטי. כאן, לא ברק עשה, לא. אפילו מים בקוס נפקעו. נתגור, שוטה, בום. חלק אף לפה, חלק אף לפה. הוא התקשר מיד למרכז החייל ביוסטון. מה קורה פה? בקפס, יש שם. אמרו לו, יש עכשיו גלים, אולי גלים אלקטרומגנטיים מגיעים מהירח. טוב, פתאום הוא רואה שכל המרגם, גם השמן נתחלק בפתאום. בדיוק אופן עומד כאן ונשפח עליו כל השם. התקשר לכאן בחלל בלוס אנג'לס. רואים, מגיעים קרניים רדיואקטיביות משבתאי. אולי, הם לא בטוחים, הם יחקרו בזה. זה לא תשובה סוף שנה. קיצור התממת, במכוכם משוגעים, תסמכו לי, כל המלבנים, מרכז יוסטו, מרכז לוס אנג'לס, מרכז קיפ קנדי, בקליפורניה, בפלורידה, כולכם מטורפים, כולכם עצמתים בעצמם, כולכם השתגעתם, הלך מחנות של חומרי בניין. מה הפתרון? הולכים לחנות חומרי בניין, יש להם כנראה את החנות בבני ברק, חנות של הדלת, חומרי בניין, קנה מוט ברזל ענק, רואים מוט ברזל ענק, ענק, שוקל 5 טון, הוא היה גיבור, יכל להגיד, היה לו 365 צרים, וכל פספל מסוגל ליום אחר, מסוגל מחלה אחרת, השם נתן לעבודות זרות כל מיני סגולות. שיפיל על השם, חלק להם לכל העמים, כמו כזה לצורך חדש בראשי, צו כתביו, כשאחד נעד בית בעבודה זרה, הוא ראה אנשים עושים מנצפים. הוא היה לא כזה חזק באמונה, זה היה שוב בנים. אז הוא עושה גם כן לגשת את מפסים. אז פתאום מורה אחד אומר לו, אתה יהודי, צריך לו, כל זה בזור החדש, אתה יהודי, אתה פתאום מפה מהשם יתברך, הפתרים האלה יש בתוכם שדים, ואני אחד השדים האלה שמרפא פה, וכל ההפעה של הפתרים זה עדיין שדים, שחלק להם, והכמרים יודעים שזה שדים, יודעים שהכל שקר, ואתה יהודי תפה מפה, אם לא יפועל עכשיו הקיר, הגג, ותתרסק, הוא בא עם הילד שלו, ויד הוא ברח משם, ובדיוק הקיר נפל, הגג נפל. אז יתרור, את הטפטור של כולם, את הטפטור, איפה הם מגיעים, עם הטפטור שלהם. הוא קנה מוד מזל ענק, 5 טון, אולי 3 טון, לא זוכר. והצריש, בקרה לכל העיר שלו, הוא היה פיפיור. אז זה אומר ביתרו, דף יפת ומודלל, ויתרו היה ראש הפיפשורים, ראש כל עובדי עבודה זרה, ידע את כל הסגולות, ידע את כל השדים, ולקח בניני כל העיר כולה, בניני כל העיר כולה של המדיאן, עיר בירה במדיאן, ופקרה את כל הציבור, את כל העיר, ושבה על ידי כולם בתפסדים, מדק את זה, מדק, רסיסי רסיסים, בבוקר הגיעו הבנות שלנו, 7 בנות, גילו שם מים מהבאר, באר עמוקה 50 מטר, צריכים חבר של 50 מטר, ליד אמרו, אבא שלכם משוגע, אבא שלי משתגע, אבא שלי מאמין באפיקורס, מה אבא שלי בא לנו כל הבשלים, אין בשלים בעיר, הכל שבר לנו,
לקחו את השבע בנות, לקחו אותם לתוך הבור, לתוך הבאר, לתוך היאור. עוד דקה, כפסע בינה בין המוות. אפילו יודעים לשחות, וזה היה עשור, הבור עמוק 50 מטר. אי אפשר לתפס, אי אפשר לעלות. המישהו צריך לבוא ולעשות אותם עם חבל. ובידו משה מגיע, ויבוא משה ביושען. משה זה הצדיק. הצדיק מושיע. אמר את השם המפורש, וכולם עלו, כל השם עלו למעלה. רץ לבית עצמי על הנס הגדול, קרן לו ויוכל לחם. מאה עשרה מאמרות, קרן לו ויוכל לחם. כתוב ביואל, משה לשבת את האיש, לא כתוב שתאכל לחם. בחומש שלי לא כתוב שתאכל לחם, לא יודע מה כתוב בחומש שלכם. לא כתוב שתאכל לחם. ויואל משה לשבת את האיש. משה הסכים לשבת עם האיש. רק לשבת, לא לאכול. אם משה כבר 40-40 מילה לא אוכל, אז הוא כבר לא אוכל כמה שנים. כי הצדיק לא צריך בכלל לאכול. אליהו הנביא מגיע לבאר שבע. היינו בבאר שבע בשבועיים. מפה באר שבע הגיע לו המלאך ואמר לו אליהו הנביא, הגיע השעה שתלך 40 יום, 40 לילה. תראה לעולם שאתה צריך לאכול. שכל האכילה זה סתם עיוות במוח. זה משהו פסיכולוגי בכלל. פעם אני חושב שזה מצרים בקיבה, זה לא מצרים בקיבה, זה משהו מובד במוח. משהו מובד במוח. אני חושב שצריך לאכול, יוכל יהיה לו טוב. זה עיוות במוח. זה משהו קרימינלי במוח. ילדים נולדים עיוות במוח, חושבים שצריכים לאכול. אדם בעולם לא צריך לאכול. עד גיל 20 הוא דוחל קצת בשביל פיתוח הגוף, חיזוק הגוף. אחרי 20 הגוף לא גודל ולא מתפתח ולא מתחזק, זה רק נהיה פשוט, רק נהיה רעל בגוף. כשהוא אוכל זה מילות פרטנים, שיתוקים. כל המחלות רק מרבים אוכל. הרמב"ם אומר כל המחלות רק מזה שאדם אוכל. כמיד פתמיד רק לאכול שני שליש, ולשיר שאף פעם צריך לאכול לסובה, כי אם הוא אוכל לסובה, אז הכל נהרס, גם השחל נהרס. כל המחלה אתה מצפן לשים עליך, כי אני השם רופאיך. אז כל המחלה, השם הוא לא רוצה שזה יהיה מחלה. פעם היה מחלות בישראל, בית ראשון, בשני, לא היה מחלות. אנשים היו עפים באוויר, בציפור יפו באוויר, בלוד עפו באוויר, לא יצאים לאכול בכלל. עפו לבית המקדש, מרוב התשוקה. אם אדם לא אוכל, יש לו תשוקה לבית המקדש. אם אין לו תאוות, יש לו תאווה לבית המקדש. תאווה יחידה הייתה לעוף לבית המקדש. זו הייתה התאווה היחידה. נופת, תופנה. שזוכתה יקלה, אומר מדרש רבא, חזיין עמוד ב', נופת לצוף נעה זוכתה יקלה, 60 ריבון נביאות, ומיליון 200 אלף נביאים, חיה בכל דור ודור, כל בת מצאה מתפללת להיות נביאה, כל בת זה רק מטרה אחת, לא להיות מנהלת בנק, ולא מנהלת חשבונות, ולא עברה קורס לניהול במסחר, היה לה רק תאווה אחת, רק תאווה אחת, לעוף לבית המקדש. היא ניגעה במירון בגליל, לעוף לבית המקדש. לעזור בבוקר, לשלוח את הילדים. רק תאווה אחת הייתה לה. וכל בת הייתה נביאה. בגלל בית ראשון, כל בת הייתה נביאה. נובת, תצוף לה, תצוף לה, קלה. כל בת הייתה מתנבט. כל בת הייתה, מה יקרה, מה זה, מה עתידות. כל בת, היו בנות של הלבה נכתיבה, חולדה הנביאה, מרים הנביאה, דבורה הנביאה, חנה, גם הייתה נביאה. ששת היד גיבורים, חתים, ונכשלים אז בכלל 700 שנה לפני חנוכה. כל בית ראשון, כל בית ראשון זה 410, 70 גלות בבל, זה 480, בעוד 187 שנה, 480, בעוד 187,
ב-1967, 67, בואו נחו דוד, את הרבית הנמנה, והגענו ל-707, ונתחה שנה שנגמר הבית, ב-718, ועוד 40 שנה עד ששמואל משך את דוד, גם 718, זה 758 שנה, חנה המלך 750 שנה לפני חנוכה, ומתלבט על חנוכה, מתלבט על האור של חנוכה. אומר רבי נתן, ורום התנאי סברה להיא לפשירתו של חנוכה. חנה זו שפשירתו של חנוכה. היא זו שפשירתו הנפלא הזה. באור של חנוכה, באורי סוף, באור שבעת הימים. בזכותן נהיה חנוכה. בזכותן נשברו קשת, גיבורים חסים. כל הגיבורים חסים. כל גיבורי יוון חסים. הם הגיעו 10,000 פילים. כל החיילים בחרו, כל הדבר של יהודה התפזר. 18,000 טנקים. הפיל שיש לו אור 25 סנטימטר. אי אפשר לחזור אותו. רבי אלעזר ניסה לפתור אותו, אז הסיר שם המלך. הפיל צנח עליו. אז פיל אי אפשר לנצח. היה לו 3,000 חיילים, כולם עזבו אותו, הוא נשאר 800. צריך להגיד תיקון הכללי, להגיד פעילים, תיקון לקבל תפילות. השם ילחם לכם, אתם תחרישון. כל מה שאת משתלת, השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. שהשם עצמו ילחם לכם. כי מה לא צריך לעשות שום דבר, כלום. ואז מה ראו שהפילים דורסים את כל החיילים. וכל זה בלטרון, באמרוס, ביום לטרון, ראו שכל הפילים דורסים את כל החיילים של יוון. כל החיילים... האפיקוסים, רבים מיין מעטים, גיבורים החלשים, זדים, ביד עוסקי תורתך, כשזה באמת תורה, הכל נעשה מלבד. הולך לעשות שום דבר. ושהוא אומר, אתם כל עץ, אני יצאו משפט. אז נמצא לעשות לצוע עצים, נמצא לעשות, ואתם כל עץ מאכל. כל שגיע עצים. אנשים השתגעו, מה משה נהיה חלוץ, נהיה מושבניק, נהיה חקלאי, נהיה קיבוצניק, מה קורה כאן? תקימו מושבים, וגם מוכבות, ואתם כל עץ, אבל באמת והיו נותנים עץ אחד, ונשתתיל אחד, וליד היה גדול את זה, מאות רימונים, עשר רימונים, כל רימון טון, כל רימון, אפשר להרים אותו במרום כובד. אז היו נשתות רימון אחד, בעונייה אחת, בעונייה אחת פעבר רימון אחד, ואתם כל עץ, אם עושים את זה כל עץ, אז זה מראה על ניסים הנפלאות, שלא היו מבריאת העולם. השם רצה שתראו כאלה ניסים, שם מבריאת העולם כמו מתחיינת לילדים, ששום ילד במד, לכל 1,005 כאן בארץ ישראל, נחל עם הערבים. ושם בני מומים זה מאות באלפים. אצל מיים לא היה בעל מום, אצל מיים לא היה מת. והתחיינת הילדים הגיעו לעתיה הקדישה. השם נמצאים במשל בשלח, אנחנו עולים לעתיק הקדישה, בלי בחורי ישראל, כל עם ישראל עולה לעתיק הקדישה, אי אפשר למכור את הים, רק שולים לעתיק הקדישה, המצרים מאחור, חיות רעות מימין, המדבר משמאל, בים מלפנים, נתחקו לבא קיצור אחר, אמרו בואי כוס לים, כלומר נסחה לצד השני, היום נעשה חבלים, נעשה רב שודות, דיברח למדבר, נעשה מלחמה. וגם הוא נקנה וגמרנו, משה נכשול בתפקיד שלו, הצדיק נכשול בתפקיד שלו, והביאו אותו על שפת הים, ידעתי שזה יהיה הסוף. הגיע פה פרעה עם 600 רכב, צדורה היה 900 רכב, בשניים כמעט. הנה, הצדיק יכול להכניע את כל רכב שבעולם, אין לזה תמר. הוא מגיע לעמוקו, זה 900 רכב ברזל, אין לזה תמר. כשמשה מספר מהים היה זן דבורה, היה מסוגן סיסרה, אלבת תמר זה 900 רכב ברזל. השדרם זוכר אלבת תמר, ואז פלסינם, חשבתי שכל הניסטרל לא ישאר בו לפסם. עלה בידי סנסטין אחד, חנניה, מישאל ועזריה. הם הצילו את עם ישראל. חנניה, מישאל ועזריה, הצילו את כל הניסטרל. משם, משם, נביאים, אנחנו נוקרים בשם ויירה,
אחרי שהקטע גדול לארץ, אחרי שצבא מואב ניצח, המלך הקריב את הבן הבכור, הוא אמר, מה כאן, מה הסגולה של עם ישראל? הסגולה זה עקדה. כשאדם קורא פשוט העקדה, אז הכל הוא מנפיק. הוא ינצח את כולם. מיד הוא הקריב את בנו הבכור, והיה כתם על הארץ, אומר, יעקב שמעוני, רצה השם להשמיד את כל שונאי ישראל, כלומר את כל עם ישראל. השם, ברגע שהקריב את הבן שלו, הקיטרוג הזה הוא קיטרוג נורא והיום, הקיטרוג הכי גדול שהיה אי פעם בהיסטוריה, ביטל את סוף העקדה, והיה גזרדין להשמיד את כל עם ישראל. אז מי השתיל אותו המשך המשך הנביאים, שלחה ולקפה שמן, ילחה מבית לבית, וכולם ידעו שעשתה את הגזרה, שאליהו הנביא עשה את הגזרה, גזרה נורא ואיומה, שלוש שנים לא יצא לו מטרק לפי דברי, יואב התווכח עם אליהו, שמשה הוא לא נביא, יואב, אחיו הוכיח אליהו שמשה לא נביא, אחיו הביא הוכחות, הביא ראיות, ראיות מוצקות, שחז יש לו משה לא נביא, מה כתוב, ישמעו לכם ונפשע לבבכם, ושמתם לבד בלבים ושחביתם בניהם, וחרף עדיין בכם, עשת השמיים, איזה עשת השמיים, לא אם אתם מבולים ירדו, ירדו כאלה מבולים, כמו שהם ביום שישי, מבולים כאלה שאפשר לצאת מהבית, במשך כל מלכות זכף, אי אפשר לצאת מהבית מרוב גשם, רק בגשם לתקוח נפש שאנחנו לצאת, אי אפשר, כולם תבואו בשלוליות, באגמים, במריחות בריחות מים, אי אפשר לצאת מהמם, ובפרו אלה בפסלים נוכלו להגיע, כי לכל תולן היה פסל, הוא ריצב שרד בפסלים, מיד עם בפסלים, הוא אומר לאחר, תסביר לי, קורא, אתה יודע לקרוא, למדת פעם באולפן, עברית, אני לא יודע אם למדו פה באולפן עברית, ברגע שלך לומדים פה עברית, אתה יודע מה כתוב בתורה? בקריאת שמע, אתה קורא קריאת שמע, אולי אתה לא קורא קריאת שמע, אתה לא יודע. כנראה שלא קוראים קריאת שמע. כתוב, שאמרו לכם, נפשע לבבכם, ושמתם, עבדתם בלעים אחרים, נשתרביתם בלהם, ורף עניי בכם, ועתה עד השמיים, ולא יהיה מסע. יורד מבול, תראה איזה מבול יורד, יש לנצא. יש לכם מבצלים, יש מיליאן מבצלים, כזה פעם לא היה אף פעם ולא יהיה. מיליאן מבצלים. הוא ריצב סעד בבשרים, אתה יכול להסביר לי? מה, אני אחר, פעם כמוך אני צריך להסביר? חי השם אומר, חי השם עמדתי לפניו, אני עוד לפני בריאת העולם, מה עמדתי לפניו? לפני בריאת העולם, אם יהיה מטר, יקרים ושיט בריא. אני אחליט מה שתהיה לך גשם. יש לך קושיות, שאלות, כל תמיד שאתם רחם על עם ישראל, יש מטורף אחד שקוראים לאחאב, שמוסף את כל הארץ בפסלים, מי שעשה פסל יהרגו אותו, הוא לא יכול לחוש כאן במה לעשות פלט בפני פסלים, תחילה בסוף. אז השם מרחם על עם ישראל, למרות שאתה כזה עכשיו גדול, זאת גשם, אתה בא עם קושיות, אז לא יהיה גשם. וכל עם שומע את זה, כל עם שומע שיהיה מכריז, לא יהיה גשם. ואוכלים את הילדים, אין אוכל, אין תבואה. ואף אחד לא מקפיד על אליהו. עם ישראל יודע שאליהו היה צודק, שאליהו היה חייב לעשות את המהלך הזה, ויש את עובדיה הולכת מבית לבית, אוספת טיפות שמן, יקבל לכל בית טיפה, לא יותר. וזה הביאה לשתי נערות חשוכות, יש שתי נערות חשוכות, טיפת לא מגיע שם, לא ביום, לא בלילה, ושם יחביה עם מלאך 50-50, חמשים ליבים בכל נערה, והביאה את הכמה טיפות שמן, וזה דולק 24 שעות. 24 שעות של הרסת אמת. מה הגבולה בנס חנוכה? אצל שרה זה בער שבוע, אצל נבקד זה בער שבוע, אצל אב ורחל בער, בער שבוע עם את מלחבות כדי להדליק, ופה עושים רעש מפח שמן, אלא פה מדברים כבר, עם ישראל זה בית שני, כולם היו כבר סדוקים, הפרושים היו מיעוט, ואף עד בכן השם ממשיך את הניסים, של המיעוט הזה שנקרא פרושים,
ששלומציון המלכה יחזיר את המלכות לפרושים, ואחד הניסים הגדולים, זה רק 9 שנים, נזרעתי לרעי ביד אחי מבניי. מי זה רעי? רעי זה, לא כאילו מהאסטרופלו, כתוב בגמרא בבית במולבית, בבקרה, בגימל המולבית, שהיה הורקולוס מבפנים והאסטרופלוס מבחוץ. ושפעם נכון כתוב הפוך, שהורקולוס היה בחוץ והאסטרופלוס מבפנים. אז מה יוצא לנו שזה שני המאמרים נכונים? קודם הורקולוס היה בפנים והאסטרופלוס בחוץ, ואז זה התחלף. והורקולוס היה בחוץ, ואז הוא קרא לרומא, קרא למלכות רומא, הרשעה, והרגו ביום אחד 12,000, וזה עשו, נזרעתי לאדום ביד רעי מבניי, ביד שני אחים, שהם הסגירו אותנו לרומאים, וכל זה מביא הרמב"ן, בפרשת וישלח, פרשת ויחי, אז הוא היה יהודה, השם רוצה לעשות לנו ניסים נפלאות, שלא היה מבריאת העולם, כי כל יום זה נס חדש, כל יום זה בריאה חדשה, ועכשיו שהגענו לקריאת ים סוף, שרק יתרו חזר בתשובה. כולם ראו שהמים בכוס נבקעים, הסוסנת שמן מתבקעת, המים בבריכה נבקעים, באגמים, בימים, בכוסות, בצנצנות, בסלוחיות, הכל נבקע. רק אחד יתרו, זה יתרו. ואז הוא שמע את כל הבשרים, ואמר, הכל שקר, ולכן הוא זכה במשה רבינו. שבא מחיש לכל שקר, אז הוא יכול לסגור בצדיק, אז הוא יכול לראות את הצדיק, לסגרת הגבולה שלמה ממנו אמין. נגד, נגד, ישבי רבו. מה, אני לא יודע, אני לא יודע, כנשכי. חי איכו, יוי מיכו, חי נובד ישראל. מה גול, מה גול, אם הוא אמן. יגע מהמן, אני לא יודע, נדבר, יש להם, נדבעים נעשה, די, לא, לא, לא. די, תולד אליי ממשל בריחור. ראילם, ראילם, ראות, במשיך עשור. ונראות לנו, אבל מה אם הוא אמן? יש לנו הבא משמיה, אם תולד אליי כספי אם הוא אמן? יש לנו אומה, אם תולד אם הוא אמן. אמן. כל הליטם.